היי, אני אלנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, בערוץ הכי מעניין ביוטיוב. עכשיו אנחנו הולכים לצפות בסרטון טריקים מטורפים. טריקים שכל אחד מאיתנו יוכל לנסות בבית. טריקים ליצירה. יאללה, מתחילים. אז כאן הם לוקחים צבע אקרילי ושמים אותו על בד. אוקיי, זאת בטח תהיה איזו אבסטרקציה, בואו נראה. וואו, אף פעם לא חשבתי שצבע בורדו וצבע כסף הולכים כל כך טוב ביחד. נראה מהמם, אחלה שילוב. מה? למה אתם צריכים מכסה? כדי שיצא להם עיגול מושלם. וואו, איזו תמונה מוזרה בינתיים יוצאת להם. כאילו, מה זה השיגעון המכסים הזה? עכשיו זה תור של מברשת שיניים, או יותר נכון של צבע לבן. אומייגאד, וואו! הם עשו חלל! זה פשוט יצירת אמנות, וואו! כוכבי הלכת האלו נראים כזה אמיתי. וזה ממש דומה לכדור הארץ. אוקיי, לא ממש, אבל דומה. ממש אהבתי את הטריק, ורק תסתכלו איזה יופי יצא להם בסוף. 10 מתוך 10, מאמן. מה אתם עושים? יואו, מה אתם עושים? וואו! תקשיבו, זה היה ממש, אבל ממש מוזר. מי משתמש בבן אדם בתור מברשת? כן, אולי לצייר בשיער ארוך זה באמת נוח, כי זה כמו מברשת ענקית. כלומר, אפשר לצייר תמונה ממש מהר, תוך כמה שניות. אבל איך היא תשטוף את השיער שלה אחר כך? לא, בטריק הזה אני בטוח לא הולכת להשתמש, כי אני לא רוצה להרוס את השיער שלי. אבל אם מישהו מכם רוצה להשתתף בניסוי כזה, תכתבו לי בתגובות אם הצלחתם לשטוף את השיער שלכם אחר כך. נראה לי שאני מכירה את השיטה הזאת, זה... רגע, בואו נראה. אז כאן הם שמים סגול... כן, אני כל כך אוהבת את השיטה הזאת, זה נראה כזה יפה. לימדו אותי לצייר תמונות כאלו כשהייתי בקייטנה, לפני הרבה זמן. ואני כל כך התלהבתי ממנה שהייתי מציירת תמונות כאלו לכולם. לכל המשפחה שלי, לכל השכונה שלי. אני לא בטוחה ב-100% שכל אחד היה רוצה לקבל תמונה ממני, כי פשוט שיגעתי את כולם. אבל חשבתי שאם אני יודעת לצייר דבר כזה יפה, למה לא לעשות את זה? אז רגע, מה הם עושים עכשיו? וואו! איזה רעיון מגניב! חשבתי מה הם הולכים לעשות עם הצבע הזה. אוקיי, ברור שלצייר משהו, אבל לא חשבתי שממש תוך כמה שניות אפשר לצייר שמלה מהממת. האמת, אם אני הייתי מציירת אותה, הייתי בוחרת בגוונים אחרים, כי כל זה ביחד נראה ממש כמו בלגן, לא השילוב הכי יפה. הייתי הולכת על גוונים בצבע ורוד, בצבע אפרסק, לבן, וכל זה ביחד היה נראה ממש עדין, ממש אביבי. קיצור, עכשיו אני בעצמי רוצה לנסות את השיטה הזאת. למה? מישהו יכול להסביר לי למה אני רוצה לאכול את הצבע הזה? באמת, זה נראה ממש כמו קרם לעוגה. כזה טעים. זה מעניין מה זה הצבע הזה. וואו, זו תמונה תלת מימד. אז זה בעצם לא סתם צבע, זה בטח איזשהו חומר. אולי צבע מעורבב עם חרסית, אולי זה גבס. קיצור, לא נראה לי שאני הולכת להשתמש בשיטה הזאת בעצמי, כי היא די מסובכת. כי קודם כל צריכים להשיג איפשהו חומר כזה, ולפני זה גם צריכים לברר מה זה בכלל. אבל אין מה להגיד, התוצאה הסופית היא נראית מושלם. אז הם שוב פעם לוקחים צבע כזה ומורחים אותו על בד שחור. למה לסרק אותו? למה לסרק צבע? מה אתם עושים? הם עשו את זה כדי לצייר עלה מושלם. עכשיו הם מכסים את זה בדפי זהב. תקשיבו, זאת לא אחת השיטות הכי קלות שראינו היום. אבל אומייגאד, רק תסתכלו על התמונה הזאת. היא אפילו יותר יפה מלחיים של פנדה. שזה בעצם גם אחד הדברים הכי יפים והכי חמודים שרק יכולים להיות. באמת, תראו לי בן אדם שלא היה שם תמונה כזאת בבית שלו. זה בעצם אני, כי למרות שזה נראה ממש יפה, זה לא ממש מתאים לסטייל שלי. אבל בכל זאת אפשר להשתמש בטריק הזה כדי לעשות תמונה בסגנון אחר. מי זה, ג'ירפה? אנחנו כבר מכירים את השיטה. את השיטה עם מברשת שיניים וצבע לבן. אגב, זאת כבר הפעם השנייה שהם משתמשים בה, אז אולי זה באמת נוח? ובאיזה צבע משתמשים? פשוט בצבע אקרילי רגיל? או שיש איזה צבע מיוחד לזה, כאילו פחות סמיך? אומייגאד! זה מהמם, נהדר! איזה לילה יפה, שקט. והג'ירפה הזאת באור של הירח נראית פשוט קסום. מה זה, יהיה פורטרט? איזו שיטה מעניינת, והיא גם די מסוכנת הייתי אומרת. כי הבד יכול בקלות לעלות באש, וזהו. אתם כבר לא תוכלו להציל את התמונה שלכם. אבל יואו, זה נראה ממש מעניין. רגע, זה עוד לא הכל. עכשיו הם לוקחים פרח ו...
לא חשבתי שזה מה שיהיה. לא ידעתי שאפשר להשתמש בו בתור חותמת. תקשיבו, יש לי כבר 1001 רעיונות לתמונות בסגנון כזה. כאילו, לתמונות בשיטה כזה. זה לא חייב להיות פורטרט. אגב, מי שלא יודע, בערוץ הראשי שלי יצא סרטון חדש. אז אם אתם עוד לא רשומים ואם פספסתם את הסרטון, כאן למעלה אני משאירה לכם את הקישור, וכרגיל יהיה לכם אותו גם בסוף הסרטון. מה זה, שבלונה בצורה של יוניקורן? אהבתי את הגרדיאנט הזה! או, ושוב פעם השיטה הזאת עם מברשת שיניים. אז רגע, הם עושים יוניקורן בצבעים של החלל? רעיון מעניין. תקשיבו, אחלה שיטה, ממש אהבתי אותה. ושוב פעם, ממש בא לי לצייר תמונה כזאת. אז באמת ספוג זה כל מה שצריכים כדי ליצור את האפקט המושלם הזה? חייבת, פשוט חייבת לבדוק את זה. מה זה, דבק חם? דבק חם עם נצנצים? כן, אני ממש אוהבת תמונות כאלו ואף פעם לא ראיתי איך עושים אותן. אז זה לא ממש מסובך? אגב, מה זה החומר הזה? יש למישהו מושג, זה לא צבע רגיל. לא ממש אהבתי את התוצאה הסופית שיצאה להם בסוף, אבל אוקיי, זה לא כזה משנה. אנחנו כאן לא בתחרות לאומנות, אנחנו פה בשביל לראות טריקים ליצירה, אז זה מספיק מעל ומעבר. רגע, היא פשוט צובעת משבצות במחברת? יואו, איזה מהירות! הבנתי, כל אחת בצבע משלה. אז אתם יודעים מה זה הזכיר לי? פיקסל ארט, יש מלא אפליקציות כאלו. כשאתם צובעים איזה ציור בפיקסלים, כאילו במשבצות כאלו. וזה גם נראה יפה וגם ממש מרגיע. וזה נראה כזה מקסים בסוף. רק יש לי שאלה למה הערים האלו בצבע ורוד, אבל שוב פעם זה לא כזה משנה. אם האומן החליט שהערים צריכים להיות בצבע ורוד, אז לבריאות שיהיה לו. ופה הם פשוט שופכים צבע על השולחן? זה בינתיים לא נראה כמו הדבר הכי יפה שרק יכול להיות? זה באמת מעניין. אז הם משתמשים בבלון בתור מברשת, ווואו, זה נראה כמו פרחים. אז מי שלא ממש יודע לצייר, אבל בכל זאת רוצה לצייר תמונה יפה, אתם יכולים להתעזר בשיטה הזאת. כי בשביל זה לא צריכים יותר מדי מיומנות. פשוט תשיגו איפשהו בת, בלון וצבעים, ווואלה. יש לכם תמונה ממש מקורית, וכולם ישאלו אתכם איך ציירתם אותה. שמים צבע, מוסיפים סבון נוזלי. אני מכירה את השיטה הזאת, בעצמי ניסיתי אותה, באחד הסרטונים הקודמים שלי בערוץ הראשי. וזאת באמת אחלה שיטה. אתם יכולים לעשות תמונות מרממות כאלו ממש תוך כמה דקות. שוב פעם, קחו גוונים שונים, תשלבו ביניהם. ואין מצב שאתם לא תהנו מהתהליך וגם מהתוצאה. פצפץ? מה אתם הולכים לעשות איתו? להזריק בו צבע? אני מכירה אומן שמצייר את התמונות שלו רק בשיטה כזאת. ואגב, זה גם ממש דומה לאפליקציות האלו. כשאתם צובעים כל משבצת בנפרד, ובסוף יוצאת לכם תמונה מהממת. וזה גם כזה מספק, כזה מרגיע. באמת, מה זה כיף לראות איך הבועה הזאת מתמלאת בצבע. ושוב פעם, מעניין, הם משתמשים בצבע רגיל, או שיש איזשהו צבע מיוחד שמשתמשים בו דווקא לשיטה הזאת. אם אתם יודעים את התשובה, תכתיבו בתגובות. ואני רואה שכאן הם החליטו לא להסתבך יותר מדי. פשוט עשו תמונה של סמייל. אבל אפשר לקחת את העניין הזה יותר רחוק ולעשות תמונות אמיתיות על פצפץ, כאילו תמונות יותר מושקעות. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם רוצים שיעשה המשך, פרק 2 לטריקים ליצירה, שימו לייקים, תכתבו על זה בתגובות, וגם אל תשכחו לצפות בסרטונים האלו ולהירשם לשני הערוצים שלי אם אתם עוד לא רשומים. גם תפעילו את הפעמון וניפגש בסרטון הבא. ביי!